כולם היום הולכים הביתה. נגמר. אין לנו מה להחזיק אותם. חודשיים אנחנו שומעים הבטחות של ראש העיר. מחר יהיה בסדר, מחר יהיה בסדר, מחר יהיה בסדר. הנהגים מתקשרים בלי הפסקה והעובדים. שי, מתי חוזרים לעבודה? שי, מתי חוזרים לעבודה? אין לנו תשובות כבר. כל יום אומרים להם, מחר יהיה בסדר, מחר יהיה בסדר. היום, אתמול המכתבים יצאו בערב, היום הם יקבלו אותנו לצערנו. אם ראש העיר לא יעשה משהו בשעות הקרובות, בדקות הקרובות, עד שעה 12 כל העובדים האלה מפוטרים. אין להם מה לחפש יותר באולמי הברון, כי אין לנו הצדקה להחזיק אותם. כמה עובדים דובר? אמרתי, 60 עובדים. 60 עובדים, 60 בעלי משפחות שהולכים הביתה. יכול להיות שזה איזושהי נקמה של רמוס פרמוס? אל תכניסי את זה. אני לא יודע, אני לא... תשאלו אותו. אולי בגלל שאתה מספר 5 ברשימת... תשאלו את בני, אני לא יודע. תשאלו את בני מה הסיבות שמעכבים רישיון עסק לאולם פעיל 30 שנה. שכל מה שעשינו על פי חוק, בבקשה, יש פרוטוקול כאן מהוועדת בינוי האחרונה, שהפרוטוקול אומר בפירוש לאשר, נקודה. לאשר, עובדי העירייה, קלוד מהבינוי, דינה קליקה, כל עובדי העירייה, אומרים, זה לא מובן לנו למה מעבים לכם את הרישיון. זורקים אותנו מאחד לשני, היינו אצל אילן אמסלם רישוי עסקים, תחזור ליועץ המשפטי, היינו אצל היועץ המשפטי, תחזור לבני, חודשיים, מעכבים בנו, אחרי שהבטיחו לנו שברגע שהפרוטוקול הזה יצא, תקבלו רישיון זמני לשנה ותוכלו לעבוד עם קרן רש"י. מישהו מהעובדים פה יודע למה זה, למה לא מסרבים לתת רישיון עסק לזה? יש לו איזושהי הערכה? מישהו מהעובדים אולי יודע? אין להם מושג, כולם. מה קשור? איזה ראש עיר נותן את הפרנסה של העיר שלו לעיר אחרת? מה קשור? מה מעכב את הרישיון? יש כנראה שיקולים לא ענייניים, זה בטוח. במשך חודשיים מבטיחים לנו, בהתחלה זה היה, הבטחות יהיה בסדר, בסדר, אחר כך שביקשו מאיתנו לעשות דברים נושאים מעשיים, אמרו, תגישו תוכניות, תקבלו מיידית רישיון עסק. הגשנו תוכניות, אמרו לו, נגיש את זה לוועדה. הגישו את זה לוועדה, דחו את הוועדה, חיכינו עוד שבוע. נכנסנו לוועדה, הוועדה החליטה לאשר לנו את ה... נתנו אישור בוועדה, אמרו, לפני כן תקבלו אישור בוועדה, מיידית תקבלו, למחרת בבוקר תקבלו רישיון עסק. אמר את זה גם היועץ המשפטי איתן צוריאל, אמר את זה גם אמסלם. קיבלנו, עברנו את הוועדה, אמרנו, בוקר אנחנו מבקשים את הרישיון. הוא אומר, לא, עכשיו תגישו, תסמנו כל מה שיש לכם קצת יותר מהחוזה בנייה משמעותי לכם. אבל תן לנו, אתה מבין למה ההתעמרות הזו מצד עיריית אשקלון? מה הסיבה? אני מבין, זה שיקולים אולי... מה זה שיקולים זרים? אני יכול להעלות ספקולציה, מכיוון שאני מזוהה... כאחד שקשור, או כאחד שמקורב הרב בעדה. אני חושב מאז שהרב בעדה הכריז, אחרי ראש השנה, שהוא תומך באיתמר שמעוני, מאז ראינו שבעצם הרגליים הם רגליים מברזל, ושמים רגע הרגל, והבטחות רק למשוך זמן. זאת אומרת, זה שיקולים פוליטיים. אני לא נראה סיבה אחרת, כי גם העובדים בעירייה כמו קלוד, אמר, אחרי שעשיתם את זה, אין שום סיבה שלא תקבלו שיהיו זמנים לשנה. בפירוש אמר את זה. עמר בן דוד, גם ראש העיר, ניסה מאוד לעזור, אנחנו בעצם הולכים איתו עקף, אמר לנו, אני לא מבין למה נותנים לכם. אתמול עוד דיברנו איתו, אמר, אני מוכן לתת, לחתום על אישור, שבן דק ישן לי. אני מוכן, אין שום סיבה שלא תקבלו. מה זה אומר מבחינתכם? זה פיטורים של 60 עובדים וירידה בעבודה? למי עבר המכרז של ה... לא, זה לא מכרז. כרגע מספקים 5 ספקים חיצוניים, לא מאשקלון, לא תושבי אשקלון שלא קשורים אלינו. שמביאים אוכל מבחוץ, והאולם, אולמי הברון עומד, העובדים האלה בבית, לצערי הם ימשיכו להיות בבית, אלא אם כן לא יעשה משהו בשעות הקרובות. אם אתה פונה לראש עיריית אשקלון, מה אתה אומר? אני פונה לראש העיר שוב פעם, אחרי שפניתי אליו בחודשיים האחרונים, עשיתי בשביל העובדים כל מה שאני יכול. לא עבדתי בחודשיים האלה, הייתי בבניין העירייה, הייתי עליי כל עובדי בניין העירייה, מהקומה הרביעית עד הקומה השלישית. מחר יהיה בסדר, מחר יהיה בסדר. אני פונה לבני, זה לא הצגה. זה לא פוליטיקה, זה המציאות. העובדים פה זקוקים לפרנסה הזאת. זה הפרנסה שלהם, זה האוכל של הילדים שלהם. מה יותר קל מלהביא אישור מיידי ל-90 יום בתור ראש העיר, שחובתו לעשות את זה. אישור חריג שלא מן המניין, לתת רישיון, תתחילו לעבוד, תפתרו את הבעיות ב-90 יום האלה, תחזרו ותחזיר את הפרנסה לתושבים. אלה תושבים שלו, לא שלי. אני בסך הכל עוזר לעיר הזאת. תודה.